מהומות בחדר ההלבשה של הפועל פתח תקווה במחצית המשחק של גביע הטוטו מול מכבי הרצליה. כתבנו אביתר לנג מוסר שהמאמן אייל אחמן לפת את צווארו של המגן עמרי קנדה והתעמת עם עידן סרור שנזרק הביתה ועשוי למצוא את עצמו מחוץ לקבוצה. במשחק עצמו לחמן בחן את הקשר ההתקפי אנורקה בונגו. בדקה ה-34, הזדמנות ראשונה של הרצליה, יוחאי אהרוני הצעיר בישל לשי ביטון, וזה 1-0. בדקה ה-42, אחמד קסום החליף את עידן סרור, שזכה להרבה מאוד ביקורת מלחמן, וכאמור, נזרק מחדר ההלבשה. דקה מאוחר יותר, מהרן רדי מצא את איבון אריאטה, רפי כהן יוצא גרוע, וזה כבר 2-0 להרצליה. המערכת המשיכה ללחוץ. דקה 68, מעוז סמי הכשיל את פאפי קימוטו שנכנס כמחליף. עומר בוקסנבוים בעט את הפנדל פנימה וזה 3-0. שש דקות מאוחר יותר, השופט שי לנקרי החזיר פנדל לפתח תקווה. רגב וולק מכשיל את אבוחצירה. אבוחצירה גם בעט את הפנדל פנימה, 3-1. בסיום התברר שקסום שבר את הקרסול והוא צפוי להיעדר כחודשיים. אני מעדיף, במקום את ה-200,000 שקל של החצי גמר, את ה-4 מיליון שקל שנה בליגת העל. ממש חשוב שרוב המחליפים, או לא נקרא להם מחליפים, אלא שחקנים שלא מקבלים בדרך כלל דקות משחק, שיחקנו, והשיטה אותה שיטה, סגנון אותו סגנון. הצלחנו גם להפקיע, זה בסדר מבחינתנו. בואו לא נשכח, זה רק משחק גביע טוטו.